כולם ממשיכים בדיזיין פאטרן, ועכשיו אנחנו נתחיל בדיזיין פאטרן שנקרא ויזיטור. ויזיטור זה דיזיין פאטרן מאוד שימושי, שבעצם נותן לי אפשרות לקחת לוגיקה מסוימת ולכתוב אותה מחוץ למחלקה, וזה גם נותן לי אופציה לרכז לוגיקות מסוימות תחת קורת גג אחת של מחלקה שתרכז את כל אותה לוגיקה, במקום לפזר אותה בין מחלקות שונות, וזה גם נותן אופציה להוסיף עוד יכולות לאותה מחלקה, כמו שניתן לראות כאן, ועל ידי זה, ותוך כדי כך שאני לא צריך לשנות את המחלקה עצמה. אוקיי? אז בואו נראה רגע את ה-UML של זה, של ה-C-Sharp. אוקיי? אז מה שאפשר לראות כאן, לדוגמה, נראה קצת מסובך, אבל זה לא, שיש לנו מחלקות מסוימות, אתם רואים, מסוג אלמנט, שהמחלקות האלה בעצם מקבלות איזשהו ביקור, אוקיי, בגלל זה נקרא גם Visitor Design Pattern, הן מקבלות איזושהי פונקציונליות שנמצאת פה, במחלקות האלה, ואתם רואים שיש פונקציה אחת שבעצם יודעת לקבל את כל הפונקציונליות, כי הפונקציה הזאת מקבלת מישהו שהוא Visitor. Visitor זה מישהו שיכול לבקר, אז בעצם הן מסכימות שהוא יבוא לביקור כביכול. כלומר, המחלקות האלה צריכות לממש אינטרפייס שבו הן מסכימות לקבל Visitor, והוויזיטור בעצם עושה איזושהי פעולה. עכשיו זה בעצם אפשר לחשוב על כך שכאן היה הרבה פונקציות, הרבה פעולות, ואת כל הפעולות האלה הוצאנו החוצה למחלקות האלה. אוקיי? ואז זה יצא מצב שהמחלקות האלה בעצם מכילות לוגיקה מסוימת. לדוגמה תחשבו שכאן היה קלק אריה. אוקיי? אז תחשבו שזה היה מחלקה של האבא, שייפ, והיה לו קלק אריה, אז היה לנו פה צורה אחת והיינו ממשים קלק אריה. צורה שנייה שהם צריכים לממש קלק אריה. כלומר לשתי מחלקות שממשות פונקציות של קלקריה, נגיד משולש ועיגול, ואז היה לי את הפונקציה גם פה של חישוב שטח וגם פה של חישוב שטח. אבל אם הייתי עושה את זה באמצעות ויזיטור, אז בעצם הייתי עושה כאן ויזיטור, מחלקה שיודעת לחשב שטח, ואז פה היה את כל החישובי שטח עבור כל המחלקות, גם משולש, גם עיגול, גם מלבן, גם מרובע, ואז זה היה מאוד נוח שכולם היו תחת קורת גג אחת ולא מפוזרים על הרבה מאוד מחלקות. ובעצם מכל המחלקות, ברגע שהייתי רוצה לחשב שטח, הייתי בעצם מזמין את הויזיטור שיעשה את החישוב השטח עבורי. אוקיי? מבחינת קיצור קוד, אין פה קיצור קוד, כי זה אותו קוד פשוט, הוא יוצא מתוך המחלקה עצמה ויושב במחלקות אחרות. אבל זה פותח פה עוד אפשרויות, מכיוון שאני יכול לעשות עוד פונקציות עם אותה חתימה שישבו בויזיטורים שונים, כי האקספט מופיע רק פעם אחת. אוקיי, אז בואו נראה איך זה בקוד. אוקיי, אז עכשיו אפשר לראות את ה-UML, שבו יש לי פה את הויזיטור. אוקיי, יש לי פה... יש לי פה את השייפ. עכשיו בואו נתחיל רגע במצב שהוא היה ללא הדיזיין פאטר. כלומר, מה שהייתי עושה לדוגמה, הייתי עושה מחלקת שייפ, שלדוגמה פה הייתי עושה פונקציה של פאבליק, אבסטרקט, דאבל, אופלוט, קלק אריה. נכון? עכשיו, מה זה היה מצריך אותי אם יש לי מחלקה של שייפ ויש לה יורש, מלבן ועיגול, שבעצם יהיה לי פונקציה של קלק אריה גם פה במחלקת העיגול והמלבן. כלומר, בתוך רקטנגל הייתי צריך לממש כאן קלקריה, הנה אתם רואים כאן, וגם בסירקל הייתי מממש קלקריה, וכותב אותו כאן, אוקיי? שזה בסדר, וזה בעצם ההתנהגות אובג'קט-אוריינטית רגילה של ירושה. אבל הרעיון הוא של ויזיטור אומר כזה דבר, בואו ניקח את כל החישוב שטחים האלה, כי אולי יש לי פה יותר משתיים, אולי יש לי 20 צורות, ובואו נאגד אותו במקום אחד. בואו נכנס את כל החישוב שטחים למקום אחד. ואז אם לדוגמה יש שינוי בצורה שבה אני מחשב שטח, אני משנה אותה רק במקום אחד, ולא צריך לפרוס את זה על כל סוגי המחלקות. חוץ מזה שאני יכול גם להוסיף עוד יכולות של חישוב שטח, ואני גם אוסיף אותם במקום אחד של הויזיטור, במקום להתחיל להוסיף עוד פונקציה בשייפ, ואז להוסיף את כל הפונקציה בכל היורשים. אוקיי? וזה בעצם היתרון של הויזיטור. יכולת להוסיף עוד הרבה פונקציונליות מבלי לשנות את המחלקה, וגם לרכז את כל הפונקציונליות במחלקה אחת, ואז זה מאוד קל לערוך אותה ולתחזק אותה. אוקיי? אז אם אני עכשיו אשנה את זה, אוקיי? אז בואו נחזיר את זה, אז בואו עכשיו נעביר את זה מפאטרן רגיל ל... דיזיין פאטרן של ויזיטור. אז איך זה עובד? אז דבר ראשון, אני מייצר במחלקה הזאת, אתם רואים, אני מייצר את היכולת להפעיל ויזיטור עליי. זה בעצם ויזיטבל. כלומר, אני מסכים שיבואו לבקר אצלי. כלומר, כל אחד שרוצה לבוא לבקר אצלי, הוא צריך לרשת בעצם מהויזיטור הזה, הויזיטבל הזה, והפונקציה היא בסך הכל אומרת, אני מסכים לקבל מישהו שממש את ויזיטור, אוקיי? או את I-Shape ויזיטור.
יפה. עכשיו זה המחלקה האבסטרקט, זה, זה בעצם מה שיש באינטרפייס, אוקיי? והאינטרפייס בסך הכל אומר, כמו שאמרתי, את הפונקציה ה-accept, אני מסכים שיבואו לבקר אותי, ועכשיו אני עושה לו מימוש אבסטרקטי במחלקת shape, כי shape היא גם מחלקה אבסטרקטית, סליחה. אוקיי? אז אני נותן, אני צריך לממש מימוש אבסטרקטי של האינטרפייס, ועכשיו אני אבקש לממש אותם פה, אתם רואים, במקום הפונקציה הזאת, אני מפעיל פונקציה accept. accept יסכים לבקר כל אחד שהוא ויזיטור, והנה אני אומר לויזיטור, בוא תבקר אצלי, אותי. אוקיי? אותו דבר זה קורה גם בסירקל. אוקיי? גם בסירקל, בוא תבקר אצלי. אתם רואים שהמימוש של accept הוא זהה בכל המחלקות. אז אפשר בעצם לשאול, אז למה לא ממש אותו פעם אחת בשייפ, אם הוא אותו דבר? אבל פה יש עניין מעניין של פולימורפיזם ואובייקט אוריינטד, שאם אתם מממשים פונקציה מסוימת באבא, אז זה יוצא בעיות במחלקות אבסטרקטיות, כי אז הוא לא מסכים לקבל את המחלקה האבסטרקטית בחתימה. אוקיי? אז אולי אני אראה את זה בהמשך, אבל כעיקרון כנראה שאין מניעה מלשכפל את השורה הזאת בכל מחלקה שממשת את הוויזיטבל. אוקיי? עכשיו, איך הוויזיטור נראה? אז בואו נסתכל על השייפ ויזיטור. אתה רואה, אני מייצר פה ויזיטור של חישוב שטח. עכשיו, ויזיטור חייב להכיל בחתימה שלו, בכל החתימות שלו, את כל המחלקות שעובדות איתו. אוקיי? אחרת זה לא יעבוד, כי אל תשכחו שכל מחלקה שאומרת, בוא תבקר אותי, אז את מי היא תשלח? היא תשלח את הטייפ שלה. כלומר, אני צריך לעשות פונקציה עבור סירקל, כי אני שולח את סירקל. אותו דבר לגבי רקטנגל, גם הוא שולח את דיס, מה שאומר שאני חייב לייצר בחתימה פונקציה, בויזיט, אתם רואים, ויזיט דיס, אני חייב גם ויזיט של סירקל. אוקיי? גם סירקל וגם רקטנגל. וזה בעצם אומר שאני צריך לממש כל אחד, אבל זה בסדר, זה גם מה שהייתי עושה בעץ ירושה הרגיל. אם לא הייתי עובד עם ויזיטור, גם הייתי צריך לממש את הפונקציה הקלקריה בכל אחד מהיורשים. כי הרעיון בפאטרן הזה שאתם מוצאים החוצה את הפונקציה למחלקה של הויזיטור. אז דבר שאני צריך לייצר אינטרפייס, אוקיי? אינטרפייס של שייפ ויזיטור, או שאומר, אני מסכים לבקר כל צורה שתיתן לי, והנה אתם רואים, יש ויזיט לכל חתימה, כמובן שזה אבסטרקטי, כי זה אינטרפייס. אוקיי? עכשיו, מי שרוצה, באיפה שאתם רוצים לייצר פונקציונליות מסוימת, כמובן שאפשר לעשות כמה יורשים לויזיטור, כן? לעשות כמה פונקציונליות שאתם רוצים. אם אתם רוצים להוסיף פונקציונליות, אתם פשוט מייצרים פה מחלקה. לדוגמה, פה shape calc area של הויזיטור, אוקיי? צריך לקרוא לזה shape calc area. מה הוא עושה? אז הנה הוא ממש את הפונקציה visit, שבו הוא מחשב שטח עבור מלבן. והנה פה הוא מחשב את השטח, את ויזיט עבור סירקל. כלומר, כאן בעצם הפונקציות של חישוב שטח נמצאות. אוקיי? לא נמצאות בתוך המחלקה, נמצאות פה במחלקת שייפ ויזיטור. אוקיי? זה בעצם מה שהוצאנו מכאן. את הפונקציה של הקלקריה, אני מעביר אותה מכאן אל המחלקה של הויזיטור, שהוא בעצם עושה את החישוב שטח. אין פה קיצור קוד, אוקיי? אם כבר יש פה קצת יותר קוד, אבל היתרון הוא שלדוגמה, מחר אני רוצה לשנות את הלוגיה שבה אני מחשב שטח, בכל המחלקות, יש לי את זה נמצא במקום אחד. אני לא צריך להתחיל לעבור על רשימה מאוד ארוכה של מחלקות. וחוץ מזה, בעצם החתימה, שתשימו לב שבויזיטור, בחתימה עצמה, אתם רואים שאני יכול לקבל כל סוג של ויזיטור. מה שאומר שאם אני רוצה לייצר לדוגמה עוד ויזיטור של תלת מימד, אני פשוט הולך וממש את הויזיטור של תלת מימד. השארתי את זה רק כרגע, כן, אבל רק בשביל הדוגמה. זה אומר שאין שום בעיה, אתם רוצים להוסיף עוד ויזיטור, תוסיף עוד מחלקה שיורשת מ-shape ויזיטור, וה-accept כבר קיים בפונקציה, בתוך המחלקה. מה שאומר שלא צריכים להוסיף במחלקה הזאת עוד שום דבר, רק להפעיל את ה-accept על הויזיטור החדש שבניתם. אוקיי, אז זה הרעיון, בואו נראה איך זה קורה מתוך פרוגרם, מתוך היצירה של הצורות. אוקיי, בואו נזיז את זה. אז הנה, פה אתם רואים, יש לי פה סירקל, אני מייצר עיגול, והנה יצרתי שייפ ויזיטור, אוקיי, הקלק שייפ אריה הזה, זה שייפ אריה ויזיטור אמור להיות. ואיך אני מחשב שטח משל צורה? אני אומר לצורה שלי, הסירקל, בוא תסכים לקבל ויזיטור. איזה ויזיטור אמור להסכים לקבל? את השייפ אריה ויזיטור הזה שיצרתי. ומה שהשייפ אריה ויזיטור יחזיר זה את השטח של הצורה. עכשיו תשימו לב שהויזיטור מחזיר את הערך שהוא חישב, הוא לא משנה את האובייקט עצמו. אבל גם את זה אפשר לשנות, אתם יכולים לעשות שהויזיטור ישנה גם את הערך אם זה מה שאתם צריכים. אבל פה למען הפשטות, הערך של הויזיטור הוא
הוויזיטור לא משנה את הערך של המחלקה עצמה, הוא רק מחזיר איזשהו ערך חישובי שהוא עשה. אוקיי, אז זה הפאטרן. הוא לא נראה לי יותר מדי מסובך, רק צריך להבין שהפונקציונליות יוצאת החוצה למחלקה אחרת ומפעילים אותה באמצעות האקספט. אוקיי, עכשיו אם לדוגמה תגידו טוב, אני לא צריך את בוא לממש את את הפונקציה ויזית הזאת במחלקת שייפ, כי גם ככה זה מקבל אותה בכל הראשים, תנסו לקחת את הקוד הזה ולשים אותו כאן. אוקיי, אז אתם רואים שמתחילים עם הבעיות, כי הוא אומר, אתה לא יכול, אין לי בוויזיטור, אין לי פה מימוש לרקטנגל פתאום, אין לי מימוש לשייפ. אוקיי, אבל גם אם נלך אליו ונממש את שייפ בתוך השייפ ויזיטור, שזה לא הגיוני, כי שייפ הוא אבסטרקטי, נגיד, אפילו נעשה כזה דבר, אתם רואים שזה עדיין לא יעבוד. כלומר, יש פה איזה בעיה אובייקט אוריינטד לעבוד מול אינטרפייס כאשר מדובר במחלקה אבסטרקטית. אוקיי, ולכן כן צריך בכל מחלקה שהיא לחזור על השלוש שורות האלה של ה-visit this. עכשיו בואו נראה עוד דוגמה. הפעם מתחום המשקאות, שוקולד וסיגריות. תראו, יש לי מחלקה של שוקולד, יש לי צ'וקולד, יש לי פה ליקר, אלכוהול, ויש לי פה טבק או שזה טבק, ויש את הפונקציה של שינוי מחיר. אוקיי, רוצים לממש פה שינוי מחיר של איזשהו מס של סוף שנה, אז עושים את אותו רעיון בדיוק כמו שעשינו שם. אוקיי, עושים כאן בעצם יש ירושת, אוקיי, כאן יש פה את כל הטבק, אלכוהול וסיגריות. אתם רואים שזה יורש מ-iVisitable. בואו ניכנס רגע לדוגמה לטבק. אתם רואים שהוא יורש מ-product base. בואו נלך ל-product base. והוא יורש מ-iVisitable. אוקיי, ובתוך iVisitable כמובן שיש עוד פעם את הפונקציה של ה-accept, אותו רעיון בדיוק, accept באינטרפייס, שכולם יורשים ממנו, ואחר כך כל אחד מהמחלקות בעצם ב-accept עושה, אומר לויזיטור, בוא תבוא לבקר אותי, ואחרי זה את כל הפונקציות של חישוב מחיר, שבמקרה הזה רצו לעשות פונקציה אחת או מקום אחד שמחשב את המחיר החדש בתוספת המס, אז בעצם מייצרים פה ויזיטור. אתם רואים, יש כאן את ה-end of year tax, שזה, הוא מממש את ויזיטור, שבתוך הויזיטור, אתם רואים, חייבים לתת לכל אחד מהמוצרים לבוא לבקר פה, אוקיי? או לבוא לבקר אותם, ואז במקום אחד יש לי את כל המימוש של השינוי של המיסים, אוקיי? זה הדוגמה שנייה עם האבסטרקט. אוקיי, אז הנה אתם רואים, רוצים לשנות את המחיר עבור ליקר, טבק, מחיר של סוף שנה, אז עוד הפעם, במקום לשנות, לעשות מחיר שחישוב של המחיר החדש של סוף שנה, בכל אחד מהמחלקות האלה, בליקר, טבקו ושוקולד, פשוט עושים מחלקה אחת של ויזיטור, ששמה את הכל פה בפנים, ואז ברגע שרוצים לשנות את המחיר, תורים לדוגמה פה, אז הנה יש לי פה וודקה, רוצים לייצר, לשנות את המחיר של הוודקה, לטיל את המס של הסוף שנה, אז מייצרים ויזיטור של end of year ויזיטור, ואומרים לוודקה, תסכימי לביקור של הויזיטור הזה, וזה ייתן את המחיר החדש. זה כאילו הפונקציה של ה-calc new price, או end of year price, במקום לשים אותו בוודקה, בשוקולד ובטבק, בעצם שמים אותו במחלקה אחת, ובשביל להפעיל אותה, עושים new ויזיטור ועושים לא accept. אוקיי, אז זה הדיזיין פאטרן, מאוד שימושי, מאוד נחמד ומומלץ. אוקיי, זה הפאטרן למה שאני רוצה לדבר עליו, קוראים לו פרוטוטייפ, והפרוטוטייפ בעברית אב טיפוס, והדיזיין פאטרן הזה בעצם בא להראות את הצורך לייצר אובייקט דרך שכפול של אובייקט קיים. הצורך הזה יכול להיות קיים בכמה מקומות, בואו נראה דוגמה ראשונה. תחשבו שיש לי פה מחלקה שקוראים לה פוינט, והמחלקה הזאת פוינט יש x ו-y, ויש לי איזה קונסטרקטור פשוט ו-toString פשוט, ויצרתי מופע של המחלקה שלי, ייצרתי איזושהי נקודה סודית, secret point, ואני שולח אותה לאיזושהי פונקציה שקוראים לה shared secret data, ואופה, מישהו שינה לי את הערך של ה-x של הפוינט שלי. אוקיי? עכשיו, מה שיקרה במצב הזה, שבעצם הנקודה שיצרתי,
שנייה, רגע, יש לי פה אירור. אוקיי, סליחה אירור, זה לא היה קשור. אוקיי, אז הנה אתם רואים את הנקודה שאני, הנקודה המקורית שלי. אוקיי, טוב, בואו רגע נעשה גם הדפסה לפני שקראתי לפונקציה. אוקיי, זה יותר טוב. אז הנה אתם רואים את הנקודה שלי, 4.5.9.8.7.6. עכשיו קראתי איזושהי פונקציה share secret שעשתה register לפוינט, והופה, תראו, הנקודה שונתה. אוקיי, והנה אתם רואים, בתוך shared secret data יש לי את הנקודה החדשה, מינוס 9.9, אבל זה גם שינה לי את הערך של הנקודה המקורית. וזה הגיוני, כי זה object oriented, זה reference, נכון? יש לנו פה אובייקט שנמצא בהיפ, ברגע שאני שלחתי את אותו פוינטר לפונקציה, אם הוא ישנה את ה-x של אותו אובייקט, השיעור x שלו ישתנה גם באובייקט המקורי. עכשיו השאלה היא, איך אפשר לשנות את זה? אז מה שאפשר לעשות בעצם בפרוטוטייפ, אתם בעצם אומרים שאתם רוצים להתייחס לאובייקט הזה כאב טיפוס, ואז אתם בעצם משכפלים אותו ונותנים עותק משוכפל לכל מי שרוצה להשתמש באותו אובייקט. אוקיי, אז סיבה ראשונה יכולה להיות פשוט לשמור את המידע טהור נקי באובייקט המקורי, מבלי אופציה לשנות אותו. אז בואו נסתכל רגע, אז מה אני צריך לעשות? אז מדובר פה במחלקת פוינט, אז אני בעצם רוצה שהמחלקה הזאת תדע לשכפל את עצמה. עכשיו, קיים ב.NET פונקציה של MemberWise Clone, אוקיי, שתכף נדבר עליה, זה דרך מסוימת לשכפל אובייקט, קלון זה שכפול, לייצר כפיל. יש גם אינטרפייס שנקרא iClonable ב-C Sharp, אוקיי, שזה גם אפשר להשתמש בו. הבעיה באינטרפייס הזה זה שהוא מחזיר אובג'קט, וזה לא כל כך יפה, אנחנו לא אוהבים לעבוד עם אובג'קט, אבל גם אותו אני תכף יראה למען לתת את התמונה הכללית. אוקיי, אז כרגע מה שאני אעשה, אני אעשה אינטרפייס משל עצמי, שנקרא iProtoType, אוקיי, או iProto, הוא מקבל Type-T, שלא נצטרך לעשות קאסטינג, והוא מכיל את הפונקציה קלון בפנים. אוקיי, עכשיו מה שזה אומר, זה אומר שבוא נממש את האינטרפייס של iProto של המחלקת פוינט. נכון? זה אומר שאני כמובן צריך לממש את הפונקציה קלון שתשכפל את האובייקט ותחזיר בחזרה פוינט חדש. איך אני מייצר פוינט חדש? אני פשוט פה מייצר new point, אוקיי? ומה אני נותן לו בערכים? אני נותן לו את ה-x ואת ה-x שלי ואת ה-y שלי. אוקיי? כלומר, אני מייצר נקודה חדשה. אוקיי? בוא נעשה point result שווה, ואני בעצם מחזיר את אותו result. אוקיי? ועכשיו, ברגע שאני שולח, בוא נחזור לתוכנית המקורית שלי, עכשיו, ברגע שאני רוצה לשלוח שכפול, אז מה שאני עושה, אני לוקח את הנקודה שלי ומשכפל אותה, אפשר גם לעשות את זה בשורה אחת, מי שנוח לו, וזה הקלון שלי, אוקיי? ופה אני לוקח את הנקודה שלי, ומכיוון שהוספתי את היכולת של קלון, אז הנה יש לי קלון שמחזיר בחזרה פוינט חדש. ואז בעצם, שאני שולח לו את הפונקציה, אני שולח לה שכפול שלה, ואז בואו נסתכל על המחלקה, ואתם רואים איזה יופי, הנקודה שלי נשארת אותו דבר. אוקיי? יש לי פה, אחרי שהפונקציה פעלה, הפונקציה פעלה בעצם על הקלון, שינתה אותו, האובייקט שלי נשאר אותו דבר אחרי הפונקציה. אוקיי? אז פתרנו את בעיית השינוי דאטה. חוץ מזה אפשר גם לעשות את זה בשורה אחת, אפשר מיד פה לעשות נקודה קלון, ואז כל פעם שמי שרוצה את האובייקט, אני בעצם נותן לו שכפול. אוקיי, עכשיו בואו נדבר רגע על MemberWise Clone, בואו נלך רגע למחלקת קלון, ובואו נסתכל ככה. אם אני רוצה לדוגמה לא לייצר את הקלון בעצמי, תראו מה אני יכול לעשות, אני יכול לעשות ככה. אני יכול להגיד להשתמש ב-MemberWise Clone. עכשיו, MemberWise Clone מחזיר לי אובייקט. אוקיי, תסתכלו עליו ואתם רואים שהוא מחזיק אובייקט, והוא מייצר שלו קופי. תכף נבין מה זה שלו קופי ונראה מתי זה יתאים לנו ומתי לא. זה מחזיר לי אובייקט, אני אמור להחזיר פוינט, אז אני אעשה פה קאסטינג לפוינט. אוקיי, ובואו נראה אם זה עדיין עובד. והנה זה עדיין עובד, אתם רואים, הפוינט המקורי שלי לא השתנה אחרי הפונקציה.
אתם רואים, ה-secret point שלי בהתחלה ובסוף הם בעצם נשארו 4.5. אז מה בעצם עושה ה-member-wise clone? עושה בדיוק מה שאנחנו עשינו, הוא פשוט מייצר אובייקט חדש ומעביר לשם את כל הערכים שהם לא references. או יותר נכון, הוא מעביר את אותם הערכים כמו שהם, אוקיי? הוא לא עושה deep cloning, אוקיי, deep copy, שתכף נראה מה זה. אבל אם יש לי, המחלקה שלי היא כולה רק value types, רק מספרים, כן, פלוטים, דאבל, אינטים, בוליאן וכולי, אז ה-member-wise clone יכול בהחלט לחסוך ממני עבודה. אוקיי, עכשיו בוא נלך לדוגמה קצת יותר מסובכת. אוקיי, אז עכשיו בוא נראה עוד דוגמה. יש לי פה מחלקת line. אוקיי, במחלקת line יש לי point, ולפוינט הזה יש לי point P1 ופוינט P2. אני מקבל אותם בקונסטרקטור וגם מדפיס אותם. והנה יש לי פה, יש לי פה קוד שמייצר line עם שתי נקודות, 10, 5, 100, 100. ואחרי זה קורה לשארט סיקרט דאטה, עשיתי לה אוברלודינג עם ליין, ובתוך הליין שיניתי לו את את ה-X שלו. אוקיי? עכשיו בואו נריץ את הקוד הזה ונראה מה קורה. ואתם רואים שביפור 10, 5, 100, 100, ואחרי הפונקציה after, הנה ה-X שלו השתנה. אוקיי? אז עכשיו, כמו שראינו, בואו נעשה קלון, אז בואו נלך לליין, ונגיד לליין, בוא תירש מ-I פרוטו, של line. אוקיי, אז עכשיו זה אומר שאני צריך להומש את הפונקציה, הפונקציה שלו. אז בואו נעשה מה שעשינו קודם, line result שווה this נקודה member wise clone, נכון? ופה נעשה נעשה לו casting ל line. אוקיי, ובואו נחזיר פה return את result. אוקיי, אז עכשיו בואו נריץ את התוכנית. סליחה, שכחתי לעשות קלון. אז בואו נשלח לו לא את האובייקט האמיתי, בואו נשלח לו את הכפיל. וזה לא עזר. למה זה לא עזר? הרי עשיתי כפיל, למה בכל זאת ה-X שהשתנה פה בפונקציה משנה לי את האובייקט המקורי? אתם רואים את L1, עדיין ה-X שלו הוא מינוס 99 שהשתנה פה, למרות שעשיתי פה קלון. אוקיי, והסיבה לכך היא שבאובייקט הזה יש לי את פוינט 1 ואת פוינט 2, אבל אני לא עשיתי להם קלון. כלומר, מה שעשיתי פה, אני בעצם השתמשתי באובייקט המקורי. כלומר, בוא נכתוב רגע את זה בעצמי, את מה שה-member-wise clone עשה. מה הוא עשה? הוא בעצם אמר, אוקיי, בוא נייצר ליין חדש, אוקיי, וניתן לו את P1 ואת P2. אוקיי, עכשיו, מה הבעיה עם הגישה הזאת? אוקיי, אז הנה ציירתי את זה, אז תסתכלו גם למחקת line, יש לי line P1 ו-P2, אוקיי, זה פוינט 1 ופוינט 2, אבל ברגע שאני יוצר קלון, תשימו לב שגם הקלון הזה משתמש באותו P1 ו-P2, מה שאומר שגם הקלון הזה משתמש בדיוק באותו P1 ובדיוק באותו P2, אוקיי, כלומר, גם לא יש P1 ו-P2 שהוא מצביע על זה ועל זה, אוקיי, וגם לאובייקט המקורי שלי גם משתמש בהם. עכשיו, למה זה לא קרה לי במחלקת פוינט? כי במחלקת פוינט, מה שהפוינט החזיק בפנים הוא לא רפרנס טייפ, הוא value type. ואז כשזה כמו, הרי אם לדוגמה סתם יש לי פה שדה שקוראים לו x, ובתוך x אני שם 5, ואז יש לי פה y, ואני רוצה לשים בתוכו את x, אז מה הוא עושה? הוא לא באמת שם את x בתוך y, הוא הולך לתוך x ורואה ש-x שווה 5, אז הוא שם בתוך y את 5. כלומר, הוא רק מושך, הוא לרגע אחד מסתכל על x, מושך את המידה שיש שם ושם בתוך y. כלומר, הוא מייצר אוטומטית העתק. כלומר, value type שאתם עושים השמה, אוטומטית יש פה cloning. אוקיי? ולכן ה-x ו-y כבר לא קשורים יותר, נכון? אם אני אעשה x שווה מינוס 1, ברור שה-y שלי עדיין נשאר 5, נכון? מכיוון של-y כבר יש את ההעתק שלו. זה בדיוק מה שקורה פה. בסוף member-wise clone עושה אוטומטית, זה קורה קלון. אוקיי? ולכן אין בעיה עם רפרנסים. אוקיי? אם נסתכל רגע על מחלקת קלון, אתם רואים ש...
כן, סליחה. אם נסתכל על אינט, יודעים, אינט זה יהיה קצת יותר אינטואיטיבי. ברגע שאנחנו נשים לתוך אינט, אתם רואים שאינט הוא בעצם סטרקט. אוקיי, לא דיברנו עוד על סטרקט, נדבר בהמשך, אבל סטרקט זה פשוט אומר שזה value type, זה אומר שכל פעם שאתם פונים אליו, הוא בעצם יוצר עותק חדש. אוקיי, אז אנחנו נראה בהמשך. אבל לזה הסיבה שזה לא reference type, ולכן הבעיה הזאת שראינו כאן לא חוזרת על עצמה עם אינטים, פלוטים, דאבל, לונג, בוליאן וכו'. אז איך בעצם נפתור את הבעיה? אז אני בעצם צריך לייצר פי חדש, נכון? אני צריך לייצר פי אחד חדש, אני צריך פה לייצר new פי אחד, אובייקט חדש, new point, ולתת לו את פי אחד נקודה x ופי אחד נקודה y. נכון? לעשות את זה גם עבור ה-x, גם עבור פי 1 וגם עבור פי 2, אבל אני לא צריך לעשות את זה, כי כבר יש לי פונקציה שעושה את זה, נכון? יש את הפונקציה קלון שבניתי עבור הפוינט. ואז בעצם אני יכול כאן, אתם רואים, אני יכול כבר לתת לו את הקלון. ועכשיו עשיתי מה שנקרא דיפ קלון. דיפ קלון אומר שאני עבור כל רפרנס שקיים בתוך האובייקט, אני בעצם מייצר אובייקט חדש ושם את כל המידע בתוך האובייקט. עכשיו זה יכול להסתבך, כי תחשבו שיש אובייקטים שיש בתוכם הרבה אובייקטים, ובתוך האובייקטים האלה יש עוד אובייקטים. אוקיי, זה סוג מסוים של סריאליזציה כזאת שצריך לעשות כדי לייצר אובייקט חדש, שזה יכול להיות משהו מאתגר לעשות. ותכף נתחיל לכתוב משהו בכיוון שעושה קלונינג באמצעות extended method, שזה בדיוק הנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו. אז בואו רגע רק נחזור לדוגמה שלנו, ובואו נראה אם עכשיו תיקנו את הבעיה, והנה חזר לעבוד, אתם רואים 10, 5, 100, 100, 10, 5, 100, 100, למרות שבפתוח הפונקציה הוא השתנה למינוס 999. אוקיי, אז סיבה ראשונה, אני מזכיר, זה דיזיין פאטרן של פרוטוטייפ. סיבה ראשונה, לדוגמה, להגן על המידע. אבל זה לא תמיד חייב להיות רק הגנה על המידע. הרבה פעמים קלון, זה פשוט בעצם העובדה שכל פעם שאני נותן העתק, אני בעצם רוצה לתת העתק שהוא נכון לרגע מסוים. אוקיי? שזה גם שומר על העותק המקורי, אבל תחשבו שלדוגמה יש לי מחלקה בשם טיקט, אוקיי, מחיר ל... מחיר לאיזשהו קונצרט או הצגה, ובשלב מסוים המחיר הוא עולה 100 שקלים לדוגמה בהתחלה, ואז כל מי שמקבל כרטיס בעצם מקבל שכפול של כרטיס שכתוב עליו 100 שקלים, ולקראת ההצגה המחיר עולה או יורד, בוא נגיד שהוא עולה ל-200 שקלים, אז אני משנה את האובייקט המקורי שלי, ואז כל מי שמקבל העתק מקבל כרטיס של 200 שקלים. כלומר, הרבה פעמים השכפול הוא כדי, הוא כמו מפעל כזה שרוצה לייצר אובייקטים, וכל פעם הוא מייצר אובייקטים בצורה שנכונה לאותו הרגע. אוקיי? ואז אני, כל פעם שאני רוצה לשנות את מה שאני עומד לשכפל, אני פשוט משנה את הפרוטוטייפ. אוקיי? או כמו משחק מחשב, שהגיבור מגיע לאיזשהו מקום, וכל פעם יוצאים יצורים חדשים שהוא אמור להתמודד מולם, אז כל פעם עושים קלונינג מאותו סוג מסוים של מפלצת שהוא נלחם בה, ולכן כל פעם האובייקט הפרוטוטייפ משתנה בהתאם לשלב שהוא נמצא, נגיד. אוקיי? כל מקום שבו אתם רוצים לייצר איזשהו אובייקט מסוים ולשכפל אותו ולשנות את הסטייט של מי שאתם משכפלים, אז גם מומלץ להשתמש בפרוטוטייפ. אוקיי, הנושא הבא שאני רוצה להראות זה נושא שנקרא extension method. ואני רוצה, נושא מאוד חשוב ב-C-Sharp, שכדאי להכיר אותו, ואני אראה איזושהי דוגמה, ואז אני אראה איך אפשר לדוגמה לנסות לעשות קלון באמצעות extension method. אז מה זה extension method? אז כמו שפה אפשר לראות, ב-MSDN זה בעצם דרך להוסיף פונקציה, מתודה, ל-existing type. אוקיי? כלומר, אני יכול ממש לשנות מחלקה מסוימת ולהוסיף ליכולת אצלי בפרויקט. זה יכול להיות מחלקה שלי, זה יכול להיות גם מחלקה של ה-C-Sharp. אוקיי? וכמו שנראה, גם הלינק, הפונקציות של הלינק, הן פונקציות שעשו להם extension למחלקות המקוריות של enumerable. אוקיי? אז איך זה עובד? אוקיי, אז בואו נגיד לרגע שיש לי מחלקה שקוראים לה employee, ולאמפלוי הזה יש ID first name last name, ואני רוצה לייצר פונקציה, להוסיף פונקציה למחלקה הזאת, ש
בעצם מדפיסה את השם הפרטי ואת השם המשפחה. עכשיו, אם זו מחלקה שלי, כמובן שאין בעיה לעשות את זה, אני יכול פשוט בקוד להוסיף את זה. הרבה פעמים אנחנו מקבלים מחלקות שהן לא שלנו, אוקיי? נגיד מצד שלישי, או מחלקות שאין לי אפשרות לשנות אותה מסיבה כזאת או אחרת. אז כמובן שפתרון ראשון, object oriented, אני יכול לעשות מחלקה יורשת מאמפלוי, ושם להוסיף את הלוגיקה הזאת, אבל גם זה לא תמיד אפשרי. הרבה פעמים יש לנו sealed class, לדוגמה, שאי אפשר לרשת ממנו, ועוד כל מיני סוגיות שבגללם אי אפשר לעשות מחלקות יורשות. אז יש עוד פתרון מאוד נחמד בשפה שנקרא extended method. אז הולך ככה, אני מייצר מחלקה, כדאי שהיא תהיה public כמובן, וסטטית, שבה אני עושה extension. בעצם כל מחלקה סטטית יכולה לעשות extension למחלקה אחרת, ופה אני מגדיר את הפונקציה החדשה שאני רוצה להוסיף. זה כאילו הפונקציה שאני רוצה לכתוב אותה פה בתוך employee. אוקיי, בואו נניח להגיד שהיה לי פה את הפונקציה print שהייתה עושה את מה שאני רוצה, מדפיסה את ה-first name ואת ה-last name. אבל כמו שאמרתי, אני לא יכול לעשות את זה פה. אז איך אני מוסיף את הפונקציה הזאת ממקום אחר? אז אני הולך, לדוגמה, אני מצא מחלקה של extended method class, זה גם יכול להיות extended employee class, איך שאתם רוצים, איפה שאתם רוצים לרכז את הפונקציות, וזה הולך ככה. הדבר של הפונקציה הזאת צריכה להיות סטטית, כי אני מוסיף יכולת למחלקת אמפלוי. עכשיו, איך אני אומר לו שזה, אני מוסיף יכולת? אני בעצם מוסיף פה את המילה this. This אומר שאני רוצה לעשות extension method. אוקיי? עכשיו אני נותן את השם של המחלקה שאותה אני רוצה לעשות לה extension, employee, ועכשיו אני צריך לתת את האובייקט של ה-employee שאני עומד להשתמש בו. זה לא יהיה this, כי this זה יהיה המחלקה שנמצא בה כרגע, כן? אלא זה יהיה האובייקט שבו אני רוצה להשתמש. לאובייקט הזה לדוגמה נקרא E, אפשר לקרוא לו איך שרוצים, ועכשיו אני יכול כאן להוסיף כאן, להגיד לו את ה-e.first name ו-e.last name. אתם רואים? ועכשיו יש לי פונקציה print בתוך ה-employee שלי. אז עכשיו בואו נייצר פה employee חדש. לא נקרא לו אי, שלא תחשבו שזה אותו אובייקט. New employee. ואז פה ניתן לו ID שווה 1, first name שווה דני. last name שווה והנה עכשיו בואו תסתכלו על האמפלוי שלי ותראו איזה קסם יש לו פונקציה שקוראים לה print למרות שהפונקציה הזאת לא נמצאת במחלקת אמפלוי אתם רואים? והיא לא נמצאת באובג'קט שהוא יורש ממנו אלא זה, זה פונקציה שנוספה אליו כ-extension method אוקיי? פה בתוך ה-extension method הנה הפרינט שהוסף למחלקת אמפלוי אוקיי, ומשתמשים באובייקט, כי אני נתתי לו שם E לצורך הפונקציה הזאת. הוא כאילו עובר לכאן כפרמטר. אוקיי, ואז בעצם אני יכול להשתמש כאן בפונקציה print. והנה, הוא הדפיס לי שם פרטי ושם משפחה של האמפלוי שלי. אוקיי, אז עכשיו בוא נחזור לתוכנית המקורית שלי, ועכשיו בוא נגיד שאני רוצה להוסיף את היכולת של הקלונינג, לא דרך האינטרפייס של AI פרוטו, אלא אני רוצה להוסיף את הפונקציה קלון בעצמי. עכשיו, אל תשכחו שממברוויז קלון הוא פרוטקטד, מה שאומר שרק המחלקה יכולה לקרוא לו, וזה בכוונה עשו כנראה כדי שאת צריך לקרוא לזה explicitly, ואז אתה תראה שזה shallow clone, ואז זה בעצם תלך את האופציה לממש deep clone בקלונינג של המחלקה. מניח שזה הלוגיקה שעמדה מאחורי זה שעשו את הקלון protected. אוקיי, שהמחלקה עצמה היא רק תדע איך לשכפל את עצמה, כי השכפול הוא לא תמיד כזה פשוט. אוקיי, אז בואו רגע נוציא רגע את היכולת לעשות קלון מפה. אוקיי? אוקיי, אז עכשיו בואו נחזור לתוכנית שלי. לתוכנית שלי לא היה עכשיו פונקציית קלון לפוינט. בואו רגע נעשה את הפוינט. נעזוב את הליין בצד. אוקיי? ועכשיו אני רוצה להוסיף אופציה לעשות קלון. אז בואו נוסיף קלון בתוך extended method. נכון? עכשיו איזה מחלקה אני רוצה להרחיב פה? אני יכול להרחיב פה איזה מחלקה שאני רוצה. אז בואו נעשה הרחבה למחלקת object. אז void. אתם יודעים מה, לפני זה אני אעשה דמו על מחלקת int, סתם כדי שתראו. לדוגמה, אני רוצה לעשות פונקציה של div2, אני רוצה להרחיב את מחלקת int שלי ולקבל מספר i, ואני רוצה להחזיר את i חלקי 2.
אוקיי, אז בואו תראו רגע איך זה נראה, איך זה היה נראה בקוד. הייתי בעצם לדוגמה עושה כאן int x שווה 8 ותדפיס את x נקודה div 2. תראו מזה יופי, קיבלתי אופציה להוסיף עוד אפשרויות למחלקת int. אוקיי, אז הנה קיבלתי 4. תראו מזה יופי, הרחבתי את מחלקת int. אז עכשיו אני רוצה באותה מידה להרחיב את מחלקת object ולעשות שם קלון. אז בואו נלך רגע ל-extension method class ובואו נרחיב את מחלקת object. אז בואו נעשה פה public static. מה אני מחזיר בחזרה? אוקיי, אז עכשיו אני רוצה שזה יהיה יפה. אני לא רוצה להחזיר אובייקט, אני רוצה להחזיר את אובייקט של אותו טייפ שאני עושה לו קלון. אז בואו נעשה את זה גם גנרי. אני אעשה פונקציית קלון שתהיה בכל האובייקטים, והקלון הזה יקבל טייפ T. ו-this, איזה מחלקה אני מרחיב? מחלקת אובייקט, ובואו נשתמש ב-O לטובת האובייקט שלי. אוקיי, אז עכשיו אני מקווה שאתם זוכרים מ-reflection איך אני יכול לייצר אובייקט מטייפ מסוים. אז יש כל מיני דרכים, אני יכול לעשות activator create instance בהנחה שיש לו constructor defaulty, אם לא צריך להסתבר קצת יותר. אני רוצה לייצר אובייקט חדש מטייפ T. את האובייקט הזה אני בעצם אשים אותו באיזשהו result. עכשיו, אם לדוגמה אני אעשה clone ל-point, עכשיו, מכיוון שזה מגיע לאובייקט, הדבר הזה בעצם יגיע לכל אובייקט שהוא. כלומר, עכשיו בעצם יש לי פונקציית קלון לכל אובייקט. עכשיו אם תקחו בפרוגרם, אוקיי, אני צריך רק להגיד לו בקלון, למי אני, לאיזה טייפ אני רוצה, אני עושה פה קלון לטייפ פוינט. אוקיי, והנה יש לי פה... אוקיי, אז הנה יש לי פה את הפונקציית קלון, שעשיתי אותה גנרית. אבל הבעיה שהוא, כן, הוא חייב קונסטרקטור לא דיפולטי. אז בואו נלך ונוסיף עוד קונסטרקטור רגיל. אפשר גם שיעבוד עם דיפולטי, אבל זה יוסיף יותר מדי סיבוך. ועכשיו יש בעיה אחרת. ומה הבעיה? הבעיה, תסתכלו על המידע. תראו, הוא כבר לא 4.5, 9, 8 בפונקציה, אלא הוא, y שלי הוא 0. ולמה זה? כי ברגע שעשיתי כאן את הקלון ב-extension method, תשימו לב שאני רק מייצר אינסטנס חדש של point, אני כאילו, כאילו קראתי לקונסטרקטור של, כאילו עשיתי כזה דבר, new point. אוקיי, אני לא שם פה את הערכים בפנים. בשביל לשים את הערכים, אתם זוכרים שאני יכול לעשות member-wise clone, נכון? כלומר, אני יכול להגיד ל... עכשיו, אם ננסה לקרוא ל-member-wise clone, אני גם לא אצליח, בגלל ש-member-wise clone זה פונקציה שהיא protected, אוקיי? אז מה אני יכול לעשות? אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול לעשות shallow clone בעצמי, באמצעות reflection. אוקיי, אז דבר ראשון, מה שאני אעשה, אני אשנה פה את מ-object למחלקת T, אוקיי? מכיוון שאם אני אעשה clone ל-type T, מן הסתם, ה-object שאני אקבל, גם הוא יהיה מ-type T. אוקיי, ועכשיו אני פשוט מנסות reflection, אני אעשה shallow copy ל-object, אוקיי? אני אכתוב פה שזה shallow copy. אז מה אני אעשה? דבר שעל אני אגדיר את האובייקט טייפ, אני מקווה שאתם זוכרים את זה מהרפלקשן. אז יש לי פה בעצם את type of t. עכשיו אני ארוץ על כל ה-properties בתוך האובייקט. in type.getproperties, אני בעצם מביא את כל ה-properties שקיימים באובייקט, בטייפ הזה של t שקיבלתי. ועבור כל פרופרטי אני אקרא אותה מהאובייקט המקורי ואני אשים אותה באובייקט המשוכפל, אוקיי? אז איך אני קורא אותה? בעצם או נקודה, סליחה, אני אומר פרופרטי, תקראי את עצמך, תביא את הvalue שלך מתוך האובייקט או, ואת הvalue הזה אני בעצם אשים בתוך האובייקט החדש שלי, הריזולט. כלומר, אני אגיד לפרופרטי, תשימי את הvalue לתוך האובייקט החדש שלי, ריזולט, איזה value תשימי את מה שקראת מתוך האובייקט המקורי. ואז הוא יעבור על כל הפרופרטיז וישים אחד אחד. אז שימו לב, הוא לא עושה קלון, הוא רק שם את הפרופרטי מהראשון לשני. אוקיי? ועכשיו בואו נריץ את זה. ותראו איזה יופי, הנה הוא שכפל את המידע, והנה גם במחלקה עצמה אני מקבל את הפוינט כמו שהוא, והנה הפוינט עבר קלון, וכתבתי פונקציה גנרית, אבל תשימו לב, זה shallow copy, כן, שהנה אני עושה קלון, ואני בעצם יכול לשכפל את הנקודה ולשלוח אותה.
אוקיי, אז הנה דוגמה איך אפשר לעשות extension message שעושה cloning לאובייקט, shallow cloning לאובייקט. לעשות deep cloning לאובייקט זה כבר יותר מסובך, כי אז אני צריך עבור כל property לבדוק האם הוא value type, זוכרים? האם אני יכול לעשות לו, האם פשוט אפשר לעשות לו shallow copy או deep copy, וכל אחד שהוא לא value type, אלא הוא reference type, אני צריך לקרוא לפונקציה clone עליו, וגם צריך לתת לו את הטייפ שלו. קיצור, זה אתגר לא קטן, אבל אפשרי לביצוע. אז, אבל לענייננו, הראינו איך אפשר לעשות פונקציית clone, שעושה shallow clone לכל אובייקט, ואז יכול להיות מאוד נחמד, אם יש לי הרבה אובייקטים שיש להם רק, השדות שלהם הם רק value types, אז יש לי פונקציה אחת גנרית, בתוך מחלקת אובייקט, שיכולה לעשות קלון לכל אחד מהאובייקטים האלה. אוקיי, אז לסיכום, פרוטוטייפ זה בעצם דרך שלי לשכפל אובייקט, או בגלל שאני רוצה לשמור על המקורי שלי, או בגלל שאני רוצה כל פעם לשנות את הסטייט של אותם אובייקטים שאני משכפל. יש שלו קופי ודיפ קופי, יש את ה-Member Wise Clone של C-Sharp, שבעצם עושה שלו קופי. יש גם את האינטרפס, דרך אגב, שנקרא קלון, אוקיי, שאפשר לעשות אפשר להשתמש בו אם צריך. הבעיה באינטרפייס הזה זה שהוא מחזיר לי פה אובייקט, שזה קצת פחות יפה, אבל כאן לדוגמה אתם יכולים גם ככה לממש מהר שכפול, פשוט לעשות this.member-wise-clone, ועכשיו גם יש לכם אובייקט שיש לו את היכולת שהוא קלונבל, ואז כל מי שמקבל את יודע שאפשר לעשות לו קלון. אוקיי, ואתם אחראים לממש בעצמכם את הקלון בכל דרך שתרצו. אוקיי, אז זה עוד דרך לעשות קלונינג ב-C-Sharp, או לקבל אובייקט שאתם יודעים שאפשר לעשות לו קלון, רק שאחרי זה צריך לעשות לו גם קאסטינג, כי הוא מחזיק, הוא מחזיר אובייקט בחזרה. אוקיי, ודיפ קלון בדרך כלל עושים בעצמנו, אם תרצו לעשות את האתגר, ותנסו לעשות דיפ קלון לכל סוג של אובייקט, כמו שעשינו פה, זה גם טוב, זה גם אתגר חזק. וכאן ב-Extended Method אני יכול להרחיב כל מחלקה שאני רוצה, ולהוסיף לה עוד יכולות. אוקיי, לכתוב בעצם עוד קוד שאחרי זה רואים אותו ב-IntelliSense, והוא זמין לכל מי שמשתמש בקוד הזה, יכול, יש לו עוד פונקציות שאני הוספתי אותן למחלקה שלי, ויש גם פונקציות לינק, הם גם extension method. לדוגמה, אם נעשה פה new list של int, בוא נסתכל נגיד על הפונקציות where, אתם רואים את הפונקציות האלה שהוסיפו, אתם רואים הם גם this, זוכרים, זה אומר שזה extended method, static, וזה אומר שזה פונקציה extended, ופה הוא יכול לקבל כמובן פרמטרים, הפונקציה של extension method. אוקיי, זה לא חייב להיות רק פרמטר אחד. בוא נחזיר רגע לדיב, בוא נגיד שזה, אני אתן פה עוד int y, וזה נכתוב לזה div y. אוקיי, אז אני יכול כאן בתוך הפרוגרם שלי לעשות int j שווה 4, ואז לעשות j נקודה div y ולתת לו 5. אוקיי, כלומר אפשר גם להעביר כפרמטרים כמובן, כמו כל פונקציה רגילה. אוקיי, וזה דרך מאוד יפה ונחמדה להרחיב את השפה. אז זהו, תודה.